תודה שנשארתם. מי היה היום בהרצאה של עדי על קורוטינס? כמעט כולם. אתה היית? לא ראיתי אותך. נוריד את המסכה. כן, אז הנה דוגמה שעדי הראה בהרצאה, אם פחות או יותר זה היה הקוד, אולי השם של הפונקציה היה טיפה שונה. ועדי הבטיח שזה מתקמפל עם MSVC latest. אז הנה פתחתי את זה בקומפיילר אקספלורר, אני על MSVC קומפיילר, רואים את זה סבבה? אולי נגדיל קצת. אבל לא, זה לא מתקמפל. רגע, הוא אומר, להוסיף... מה נשמע? כן, כן, ברור. קומפיילר אומר לי, תוסיף אינקלוד, והכל יהיה סבבה. מה? למי? ככה? תודה. אוקיי, אז בואו נוסיף את ההדר הזה, ואז בטח זה יתקמפל. לא, לא, זה לא מתקמפל. use a wait, אוקיי. בסדר, נוסיף a wait. כמה זמן יש לי? נראה לי כבר הלכה לי שלושת רבעי מההרצאה. לא, עדיין לא מתקמפל. וואה, זה עכשיו מרוצה. legacy a wait, cannot find. טוב, לא נעים, כאילו, אני רציתי לעשות lightning talk ולא... לא הולך. לא רק הייתי בודק את זה לפני, כאילו... יודעים מה? אופ, לא התכוונתי ללחוץ על זה. רגע, בוא נראה. אני כותב את המצגות שלי ב-Reveal.js עם Markdown, ויש לי פה איזה חלון שמריץ טסטים. קומפייל ארור, רגע, הטסט הזה נכשל עם הדוגמה הזאת, אתם רואים את הקוד? כן, הוא בעצם נתן לי את אותו ארור, אבל... אוקיי, אז כן הוא... אז כן יכולתי לדעת את זה לפני שנתתי את ההרצאה. אוקיי, אז בואו אני אגלה לכם ש... בעצם מה שהיה חסר לי פה, חוץ מה-Wait, זה include ל-coroutine/generator. experimental/generator, sorry. נשמור את זה, בואו נעשה עכשיו להריץ הטסט. עכשיו זה עובד. בואו נחזור למצגת. הנה, הוסיף את ה-include, וגם ב-Copilot Explorer זה יתקמפל. אוקיי, אז איך זה עובד? לא יכול להסתדר עם האוטו. הבנו שהוא לא צריך... כי ל-Visual Studio יש טייפ ג'נרייטור. מה הייתה השאלה? אז כן, אז אמרנו של-MSVC יש טייפ ג'נרייטור, שאם רק עשיתי לו include, אז באמת הוא ידע לעשות לו deduction. אבל אוקיי, הנקודה היא שאם אתם כותבים את המצגת שלכם ב-Reveal.js, אז אתם יכולים להשתמש בפלאגין שבעצם בודק את הדוגמאות קוד שאתם מראים במצגת שלכם. זה מריץ הטסטים עם מוצ'ה או מוקה, JavaScript test framework. חוץ מזה, אם תשימו לב פה, יש לי פה גם שגיאת כתיב, זה גם דבר שלא כך נעים שיש במצגות, לי הרבה פעמים כשאני רואה את המצגת מפריע לי להתרכז בתוכן כשאני רואה איזה שגיאה כזאת. אז הנה יש לי פה... אם אני אלך להציג את החלון output, סליחה, חלון problems, אני רואה באמת שגם על זה ה-VS code התריע לי, אני אפילו יכול לעשות תיקון שגיאות, כן, זה הכתיב הנכון, גם core CPP הוא לא יודע מה זה, עדי תדבר איתם, זה לא טוב,
הקור CPP, אני כאילו, אוקיי, אז הוא לא יודע מה זה, אבל אני יכול להגיד לו, אוקיי, תתעלם מזה, בוא תוסיף את זה ל-Workspace Dictionary, ואז הוא ידע שבפולדר הזה, המילה הזאת היא בסדר. חבל שאי אפשר להכניס את זה ל-Workspace Dictionary. כן, אפשר, נשלח פרופוזל לקומיטי. אוקיי, אז בעצם השתמשתי פה בשני NPM packages, NPM זה ה-package manager של JavaScript, למי שלא מכיר. אחד מהם אני כתבתי, זה Reveal Compiler Explorer, זה בעצם הפקאג' שיודע א' לפתוח כל דוגמת קוד ב-Compiler Explorer, כמו שראינו, וגם מריץ עליהם את הטסטים. והפקאג' השני זה Syspel, שבודק את ה-IUT, יש לו extension ל-VS Code, כמו שראינו. וזה הכל, תודה רבה לכם. אני נעלה את המצגת לאתר, ומי שרוצה את הפרטי, אני אשלח לו. כן, יש ל-Reveal.js export כ-PDF. אני אבל פשוט מעלה את ה... אני שם את זה ב-GitHub Pages, וזה גם קליקבל וכל... טוב, אנדרי, עוד שאלות?